אנחנו בטורונטו ובאנו לבקר משפחה, ואיזה כיף! ותראו את הכל מאחור! יאס! אז כן, לא הייתי פה 20 שנה מאז שגרנו פה, ואני אכן גם את הבית שגרנו בו, וכזה מגניב! אז אנחנו עכשיו הולכות לעשות שופינג, ו... לא, כי אדום, הוא אומר לך סטופ. למה היא עוברת? כי היא עבריינית. בקיצור, רוצה לחזור? להיכנס לתוך הקניון? בואי. בואי, בואי. אחר כך. קיצר, איזה כיף! אז אנחנו ב-CN Tower. ממו. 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 אז אנחנו ב-CN Tower. והיינו פה לפני 20 שנה. תגידי לך, איך לא מגוון איתך? לא. אין לך מגוון? פרפקטו. אני אנקה את זה תכף. וזהו, ואנחנו, כאילו היינו פה לפני 20 שנה, אז אני כאילו קצת זוכרת, קצת לא זוכרת אותך. הלו. Should we get in? Yeah. עכשיו, במעל. אוקיי, אז איזה יופי. וואו, אוה מיי גאד, אז זו העיר. היינו פה לפני 20 שנה. מימוש! תכף. לא, בואו שיש לי עומד. אימא. לא, שבי. שבי. והחלטנו קצת ללכת ברגל לעיר, לדאונטאון. אם הפעם הבאה נהיה פה, סבבה? ב-Royal North Hotel. אז, אני יודעת שלא יצא לי לצלם הרבה. בעצם כאילו לא יצא לי לצלם כבר כמה ימים, פשוט כי אנחנו מסובבות ואנחנו עם תיקים קטנים ולסחוב את המצלמה וזה, לא משנה, אני לא מברבר. אז מה קורה? מה המצב? אכלנו ארוחת בוקר במקום שנקרא Eggs Mart, וזה נראה ככה. רגע, נביא לו. ואם הוא שמה... כן, עכשיו אני תוהה לאיזה קניון ללכת, אז אני צריך לבדוק את המרחק. אז אני נראית כבר מותשת אחרי יום קניות. ישבנו את רבע עוגה ככה, וזה עוגת גבינה קרם ברולה. אימוש? יפה. זהו, אנחנו מה זה מתושות, אנחנו כאילו...
חייבת להראות לכם כל מה שקניתי. חושות סופר שוות. זהו, אז אנחנו נהנה מהקפה והעוגה שלנו. ומחר נראה לי ניסה למחלה אני אבא. וזה יפה. העוגה ממש עשירה. אני יפה שלי, חיים שלי. Like the music? I love it! סוף סוף רדיו עם רק שירים מגניבים. כן, כיף. אז אנחנו נוסעות לחנייה. אם אני נראה לי קצת יותר מדי קרובה לסנטר שלי. לחנייה של מה? לחנייה של אטריום. אטריום זה נקרא. איתן. לא, זה האיתן. אנחנו נוסעים באטריום, שזה המבנה ששם. Whatever. שם, זה המבנה איפה של Forever 21. So next to it. בסוף לא הלכנו לספורט האתגרי הזה. לא. דווקא היום אני... כי את חננה. אני לא חננה. כי את חננה. תראה אותה עם קצר. אמא. הזוי. 7 מעלות בחוץ. אז היום אנחנו נסתובב. יו, ואולי נלך למסעדה הזו שם למעלה. חבל שלא הלכנו אליה כשהיה שמש. הרופטופ. בסיינטאו? לא, למעלה שם. את רואה את המיילסטון? את השלט מיילסטון? כן. שוב, מסעדה. אוקיי, ואז אני פונה עכשיו שמאלה פה. אני ממש מקומית. נכון, אמא? חופשי. אני מכירה הכל, את כל הרחובות. אני יודעת פשוט. מה זה יודעת? בואי נראה להם את הווייז. יודעת. יודעת. יש מישהו שמנחה אותך באדיבות, ואת מצייתת. הלו. אנחנו בדרך לעבודה של מרינה. טוב, רשמית לקנדים יש את הטעם הכי זקן בעולם. כאילו כולם פה דודות. אבל ממש. דודות! אין להם סטייל. הכל כאילו לא, אפילו הייתי קונה לדודה שלי בגדים כאן, סבבה? מזעזע, אני מתנצלת. החנויות... החנויות היחידות, תחתונים אחלה. אחלה תחתונים אחלה. לא, באמת, אני... כאילו דודה. גם הקנדים דודה. הקנדים גם דודה, כאילו... לא, סליחה. מה? לא כולם. לא כולם, אבל... כאילו המשפחה האיטלקייה שלנו לא דודה בכלל. כאילו, זה לא דודה בכלל. אבל הקנדים האמיתיים זה דודה, כאילו אתם שעממים, סורי. אתם כאילו מרובעים כאלה. Oh, really? Really? Sorry. אמא, ארבע... Sorry, excuse me. 4 מטר ממנה. Excuse me. הנה סופר אופנה. סופר אופנה. קיצר, אז החנויות היחידות שמצאנו בהן משהו זה באמת הזרה. Forever 21. זהו. אבל כל השאר... דודה. אנחנו יוצאות מלא, אבל חיי הלילה בטורונטו לא כאלה מרהיבים. אז לא יצאנו למקומות שיכולתי ללבוש את השמלות בונדאז'. אבל אל תדאגו, יש לי מלא בגדים מה זה שווים שאני אלבש אותם בארץ. אני אגיד לכם איפה לקנות אותם. הנה האוטו שלנו. כאילו האוטו ששכרנו. ערק. And we're done.
בוקר טוב. היי מוש. בוקר מצוין. אנחנו עם הקפה. ואנחנו בדרך למפלי הניאגרה. היום זה הולך להיות יום טיולים כזה. אנחנו גם נחצה את הגבול לארצות הברית. ויהיה פאן. נכון ממסיתה. אז יש לנו עוד איזו נסיעה של שעה. עצרנו בדרך לקנות קפה. והוא טעים, איך טעים. והצ'יטוס פה, פשוט. מה? הצ'יטוס. אני הולכת לקנות גלונים. אכלת את זה? לא לוקחת קרואסון? אכלתי אותו. תאכלי משהו, מאמי. תאכלי את משהו, מאמי. תאכלי משהו, בובה. Strawberry fields forever. אז אתמול עשינו שופינג ממש שווה. היה שווה אתמול, נכון? מרוב שאני נוסעת לאט, המצלמה לא זזה. תראי את החפיף. Oh my god, אתם לא מבינים כאילו איפה אני. הגענו למפלי הניאגרה. איזה מעניינים. אין דברים כאלה, אין דברים כאלה. פשוט מדהים. בצד השני שמה. אמא שלי קצת לחוצה שאני יושבת כאן. מה, את לחוצה? כן. ממה? שתפלי לי. איזה יפות אמרנו. חיים שלי. בואי נלך לצד השני. בואי בתולית, אמא שלי רוצה תמונה בתולית. רגע, אני אתן לך את הטלפון. רגע, לא צריך, אני אשר במצלמה. לא. טוב, אנחנו עכשיו הולכות לסירה והולכות לעשות טור, כי אנחנו טוריסט. חוץ מזה שהדרייבינג סקילס שלי זה כמו לוקו. תודי שאני מקומית. חופשי. אני הכי מקומית. חופשי. תראי איזה יופי! וואי, אמא, תקשיבי פה. איזה יופי! אנחנו עכשיו הולכים להיכנס. איך את נראית? איזה כיף! כימוש! יאללה טום-טום! איזה יופי! כימוש! גם שתפסנו ידית טיטניק. איזה קול. רקק! רקק! Ice cold beer, but maybe it's like a small shot. Chip of food. נרטפתי, לא נעים לי. אני לא אפקר על האיפור. נמרח? לא קצת. מה קרה? לא קצת, למעלה אני נקלה. מה? מה קרה? אני נקל. זהו. אני נקל. Yeah, it takes more time, but... Train? Yeah. Go on train? Carly. Yeah, but Boston, a train. Fully a yada. Ay, ay, ay. נראה לי אהבה לציפור עם הרוח. No, I'm going to Toronto. To Toronto, but got up to Boston. נרטבו לי כל הנעליים. It's the... I don't know how to say it. עכשיו, אנחנו יכולות לנסוע לארצות הברית. כאילו עכשיו אנחנו עדיין בקנדה ואנחנו תכף נחצה את הגבול. תראו, תראו את הנהר.
meters. Continue straight to stay on Peace Bridge. מה את אומרת? Welcome to the United States of America. יאי! פספורט בבקשה. טוב, זהו, תטרי את זה. פספורט בבקשה. להכין דרכונים. What's your name? I'm Tom. Tom? Yeah, like the boys. Ferry Street. Okay. Yeah. Never heard of it. You should go. Maybe you'll find some nice shoes. And a hat. But this one is nice as well. No, it's nice. But you won't hang out with it. Like, you won't go to a restaurant with a hat because it's part of your uniform. But I don't wear hats at restaurants. That's just rude. You're supposed, guys are supposed to take their hats off at a You're restaurant. Right. תקשיבי, אנחנו מצחיקות אותו. Do we make you laugh? What? Do we make you laugh? A little bit, why? A little bit, why? Because you should tell us why. You see, like, truck drivers all day, and like, come on, let me in, I'm in a rush. I know. Exactly. מסתבר שקצת עיכבו אותנו בגבולות. אמא, אולי תהיה אתה למצלמה. תעוף, אני יודעת. לא, צלמי, תראי להם את באפלו. There is nothing to see. תראי להם את באפלו. ואנחנו עכשיו ניכנס לקניון הזה פה, שנקרא... תלמה! תלמה. בואי, תלמה. טוב, אז אנחנו ניכנס לקרן, אני אראה אתכם עוד מאוד, ביוש! זה עכשיו, זה עכשיו, עכשיו 12 בלילה, ואנחנו ממש בגבול של קנדה וארצות הברית. בנים שלי יש אלרגיות בעיניים. וזהו, ונהג מסעיתי את עצמי לרעי, אז אני קצת מפחדת. מה זה זה, טוב? זה ההוגה! ככה? לא יודעת, אחד מהם זה ההוגה, את רוצה לראות? למה כל הרגליים שלי, אני כבר כל הדרך לא חושבים לך? לא חולה. אז השעה 12 בלילה, וזה מה שאנחנו יכולות. כי אם אנחנו נהיה בניו יורק, מדינת ניו יורק, אנחנו נאכל ניו יורק צ'יזקייק. בוא ניתן אותה. דליסיו. טוב. זה הבית שגרתי בו כשהייתי קטנה. כאן גרתי, תראו איזה יופי. יורד מלא גשם. אמא, תגידי שלום. אז כן, פה גרתי כשהייתי בת, לא יודעת, קטנה מאוד. איזה קור! איזה מגניב. איזה קטע לחזור לבית הזה. נכון. אחרי 20 ומשהו שנה. מרינלה. אצל דודה מרינה. כן, וזו השכונה. אני אקח אותם לבריכה. רוני. שתו. בחוץ. I'm going outside for a second. I'm showing you the house that... אוקיי. אז אנחנו היינו שם למטה. וזו חצר האחורית. אוי, כל כך קר. וזו הבריכה שהיא מחוצה עכשיו, אבל שם היינו עושים ברביקיו. אני אנסה להקפיץ פה תמונה. יש לי פשוט תמונה כשהיא נתקנה שהיא פשוט כאן. כזה מגניב. Excellent. There you go, baby. Toda rabba. Jessica. Toda rabba. Jessica. Priscilla. Marina. Okay, here we go.
Say hello to my followers. No. Yay! Why are you being so snob? Hello, followers. Come on, be nice. Hello, followers. Say hello. Hello. Boker tov. Boker tov. Meinenin. Meinenin. I remember after how many years. Okay, what else? Amri, chayim sheli. And then there's Mato Mishuga. Mato Mishuga. And then there's... yalla, okay, we all know that one. Yalla, yalla. Sheket. Sheket. We all know that one. Oh, you taught me a new one. Which one? No! Come on! She's crazy. Come on! How do you say it? Sign? That's the man. Don't say that! Yeah. I'm talking the woman's. Remember the beaver? What's the... Stop it! Pa. You stop it, you crazy! And would you... Oh, because she came from the cabbage patch. Didn't you and... Hey, Marina! T-M-I! What's the other one? Jessica! Look at her. She wants to play. No, you want to be in the video, you little sucker. Yeah, she wants to play. She'll do a pirouette too, eh? Oh, she's subscribed! And she's wait. Buena. Buena put. Boy. Boy. You scared her. Marina, you want to go shopping? Yes, let's go. I'm sorry. I'm sorry. Let go! But you won't wait. Let's go. And you went to Yalla Nu. Yalla Nu. Yalla. You like? That is so gothic. Yes, I have gothic. Yes, it's yours. I want to give but you a compliment. But you know what, when you're wearing it, you can say, my auntie gave it to me. How do I say it? My auntie. Auntie? Yeah, my auntie gave it to me. My auntie from Canada. אז היום, היום האחרון שלנו כאן, אנחנו טסות בצהריים. ועוד לא ארזנו, אני אראה לכם מה אנחנו צריכות לארוז, אם את יכולה לזוז רגע. אוקיי. אז, נכון. יש לנו לארוז את כל מה שקורה כאן. כאילו... בוקר טוב! אני בחזרה בבית שלי טוב, נראה לי אני אסיים את הוולוג הזה בזה שהיה לי כל כך כל כך כל כך כיף עם אמא שלי, היה לי כל כך זמן איכות איתה וכל כך היינו זקוקות לזה פשוט כן, היה מדהים. אני מקווה שנהנתם מהוולוג הזה, כמובן שלא צילמתי את כל העשרה ימים שהיינו, כי היו ימים שפשוט הסתובבנו וכאילו קניון, כאילו לא חייה מה לצלם, אבל זהו, אני מקווה שנהנתם ונתראה בוולוג הבא. אוהבת אתכם.